לנתק את ענייננו ואת הציפיות שלנו. אולם בל נשכח כי המערכה העיקרית התנהלה בסיני, שם השמידו כוחותינו את צבאות מצרים הנסוגים. מצרי טיראן שנסגרו בפני הספנות הישראלית רק לפני כשבועיים, נפתחו על ידי הכוחות צה"ל בכיבוש המקום. הקשר הימי שלנו לאפריקה ואסיה נפתח, והוכחנו לעולם כולו כי ישנה רק שפה אחת מובנת להודנים. עד נסגר המצור על ירושלים העתיקה, ועם ישראל חיכה בציפייה ובדריכות לבאות. יש גם צדק בהיסטוריה. כאשר עמדתי ליד אלוף הפיקוד, ליד כותל המערבי היום, נזכרתי כי ב-1948 נכבש הר ציון על ידי הגדוד הרביעי של הפלמ"ח, אשר גם פרץ את שער ציון. אולם לא נתאפשר לנו אז להחזיק בעיר. בראש הגדוד עמד אז עוזי נרקיס, שהיום כאלוף עוזי נרקיס, אלוף פיקוד המרכז של צה"ל, פקד על הכוחות אשר כבשו את העיר וזכה לזכות דורות. ואכן כתוב, ירושלים תרומה מכל ארץ ישראל, על מזבח הר הבית והר המוריה העלה עם ישראל קורבנות יקרים המצטרפים לאלה שנפלו במשך הדורות. מה שהושג לא בחינם הושג, וברגע זה טוב שנזכור את אלה אשר מסרו את נפשם על קידוש השם והעם. יהודים למשך הדורות יספרו על היום הזה, על העם הזה, על צבאו ומפקדיו, ויזכרו בנו המאושרים אשר התאחדו כעם אחד, אשר גילה פתאום שישנם דברים יותר חשובים ממריבות יום יום, אשר התעלה ופנה עורף לשנאת אחים אשר הביא לחורבן הבית ואשר זכה לרגע זה. ובדברי שייקספיר אשר הוא שם בפי הנרי החמישי ערב הקרב, כל גבר אשר עלה למשכבו ולא היה איתנו היום יקלל את יום היוולדו. ברגע קדוש זה בהיסטוריה של עמנו משקיפים עלינו דורות עמנו בדמעה ובתודה, דורות אשר נהרגו ונשמדו ומסרו את נפשם על קידוש השם, הבנים והבנות שלנו, המגש של כסף אשר נתנו לנו את מדינתנו, ואשר מודים לדורנו על שלא אכזב את גורל ישראל. זה היום עשה השם נגילה ונס... אנחנו נמצאים עכשיו ליד הכותל המערבי בחברתם של חיילים נרגשים. חייל של ידי מחזיק בקבוק קוניאק, כבוד הרב הצבאי הראשי האלוף שלמה גורן, בידו שופר ובידו השנייה ספר תורה. כבוד הרב, מה יש לך לומר ברגע זה? כבר אמרתי בזמן הכיבוש, בזמן השחרור של הר הבית, מעל גבי הר הבית הכרזתי, נחמו נחמו עמי יאמר אלוהיכם, זה היום קיווינו לו נגילה ונשמחה בשועתו. חזון כל הדורות נתגשם לעינינו, עיר האלוהים, מקום המקדש, הר הבית והכותל המערבי, סמל הגאולה המשיחית של העם, נגאלו היום על ידכם גיבורי צבא ההגנה על ישראל. קיימתם היום הזה את שבועת הדורות, אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני. אין לי סרט מספיק. כן, רצית לומר משהו. ואכן לא שכחנו אותך, ירושלים עיר קודשנו ובית תפארתנו. ימינכם, ימין השם עשתה את החיל הזה. לב מי לא ירנן ולא יצל לשם הבשורת גאולה זו. מעתה פתוחים שערי ציון וירושלים העתיקה ודרכי הכותל המערבי לתפילת בניה, בוניה ומשחרריה בארץ, וליהודי כל התפוצות שיעלו ויבואו להפיר תחינה לאל בורא עולם. השכינה שלו זזה מעולם מן הכותל המערבי הולכת, עומדות כעת רגלינו בשערייך ירושלים, עיר שחוברה ידיו עם ירושלים היהודית החדשה. זאת העיר כלילת יופי משוש כל הארץ, עיר הבירה למדינת ישראל הנצחית, וכולנו ביחד ברכת שהחיינו.
בבקשה. מה יש לך לומר בשעה זו, אדוני הרב? דבר, אני אחזור. כן, אל כל עם ישראל ואל כל אומות העולם יזהו כולם שאנחנו עושים עכשיו חידוש היסטוריה, חידוש ימינו כקדם. ההיסטוריה הישראלית חוזרת אל תוקף נצח קדמוניותה, ומעכשיו לעולם ולא נזוז מכאן אף פעם. ונשכח את ירושלים נשכח ימיני. והרב הנזיר, בבקשה. מה יש לך לומר? אותנו בא והיא תימשך לעולם רועד, ויותר לא יציאנו מכאן. אמן. הראשון היה הרב צבי יהודה קוק, בנו של הרב קוק, השני היה הרב הנזיר. סגן ראש עיריית ירושלים, רגע אחד, סגן ראש עיריית ירושלים, הרב שאר ישוב כהן. ברוך השם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אני מודה למפקדי צה"ל שזיכוני כאחרון הלוחמים שעזב את העיר העתיקה בשנת תש"ח להיות בין הראשונים שזכו להתפלל על יד הכותל היום. תחזקנה אחר כך מלחמת ששת הימים. כי מלחמת ששת הימים נראתה לנו, אני חושב לרובנו המכריע, כמעט לכולנו, וגם בעולם הגדול כמעט, כמלחמת מגן, מלחמת מנע. אמנם אנחנו פתחנו המלחמה, אבל דומה היה שלא הייתה לנו ברירה, ומה שמעניין להשמיד אותה. ובאמת איים כן להשמיד אותה. אם כן מובן זה אנחנו יכולים להגיד, אנחנו עמדנו נפשנו. האמת היא לא כל כך פשוטה. שהאמת היא שהוא לא היה מסוגל בכלל לפגוע בנו. ידענו את זה? אני אומר, רוב העם לא ידע, וגם בעולם כולו זה נראה ככה, אבל היו שידעו את הדבר הזה. היו שידעו את הדבר הזה. ואני יכול להגיד לך שמי שהיה המצביא המנצח במלחמה הגדולה הזאת, אמר בפירוש, עם סיבה שגם אני הייתי, שאין מקום לדבר על הנס של מלחמת ששת הימים. זו הייתה מלחמה בין צבא מודרני לצבאות שלא היו מודרניים. ולכן התוצאה הייתה ודאית מראש. אבל בכל זאת, עובדה היא שהוא איים עלינו להשמיד אותם. האיום הזה איום ריק. ואנחנו השתמשנו בהזדמנות שהוא נתן לנו. על ארץ ישראל, מפני שאנו איננו יכולים למלא אותה יהודים. עכשיו הפסדנו כמה משפטים, אבל זה לא נורא. מה פירוש הדבר? פירוש הדבר שמספיק לנו, אני הייתי רוצה לשער לעצמי את עצמנו בתוך מדינת ישראל שנה, שנתיים אחרי שוויתרנו על ארץ ישראל. אחרי שאיך נחיה, איך נביט זה בזה, איך נביט זה כלפי העם יהודי, איך נקרא ספרים עבריים עתיקים. אחרי שוויתרנו על ארץ ישראל, מפני שוויתרנו על קיבוץ גלויות, אבל זה למעשה האמת. מה פירושה
של מדינת ישראל אחרי ההחלטה שהחלטנו לוותר משאיננו יכולים, מה פירושה של מדינת ישראל שוויתרה על ארץ ישראל ועל קיבוץ גלויות? מי שאומר שהוא אינו רוצה אלא במדינה יהודית ומפני זה הוא מוותר, כלומר הוא מחפש דרך איך ליצור שם פדרציות או איזה מין קשר מדיני אחר שפירוש הוויתור. מה פירושה של מדינת ישראל בלי ארץ ישראל ובלי קיבוץ גלויות? האם המשמעותה של מדינה יהודית כזאת היא באמת מדינה יהודית? כי מדינה יהודית בעלת משמעות אחרת לגמרי. אני חושב שמדינה יהודית כזאת, לפני מדינה יהודית כזאת תעמוד שאלה דומה לזו שעמדה בפני משרד החינוך עכשיו, כשהוא היה צריך לשנות את ספרי הלימוד הערביים. אני חושב שמדינת יהודים שתוותר על שני הדברים האלה תצטרך לשנות לא רק ספרי לימוד, היא תצטרך לשנות ספרי קודש אחדים, ספרי היסטוריה, ספרים שבהם מותאמת מהותו של העם היהודי ותולדותיו, כשהיא קשורה קשר לא נפרד משני הדברים הללו ששמם ארץ ישראל וקיבוץ גלויות. צריך יהיה לשנות ספרים שהעם אינו יכול בלעדיהם, וצריך יהיה לשנות תודעה יהודית לא במובן שחשבנו אותה עכשיו אלא אחרת, כדי שלא ניראה בדאים וכדי שהעם היהודי לא ייראה בדאי. אפשר לומר שארץ ישראל כשלא הייתה בידינו קיימה את העם היהודי כמשאת נפש, כתכלית. רבותיי, האם אחרי שהיא הייתה בידינו ויתרנו עליה, היא לא יכולה להיות משאת נפש יותר? אחרי שנוציא אותה מידינו, עלינו להוציא אותה גם מתודעתנו ומחלומותינו, מפני שארץ כזאת היא לא תסכים. היא לא תסכים לנבוט בתודעת העם היהודי, אפילו בסידור התפילה שלו. אחרי זה, לא. During the Six-Day War, when he wrote Al Agul Al-Atzmur, I'll tell you something a lot of people don't know. People think that the Satmar Rebbe said about Israel's victory in 1967, there was a nes from the Sultan. Shekev Achozov, he never said that. There are 6 places that I could show you, could be there's more, 6 that I could show you, that he says, Behedyin, not that way. Yes, there's such a thing as Nisan from the Sultan, and if you find a nes, you should not be misspalled. Hashem showed Hashem showed the Jews Moshe Rabbeinu, excuse me, not Hashem, the Sultan, showed the Jews Moshe Rabbeinu dead on Har Sinai. Sultan doesn't Nisan, there's nobody that's choilek on that. And remember, they say from the Brisker Rov is twisted, but that's not for that. Nobody's choilek on that. And there is such a thing. But, he says, I don't know what these guys, it's all Smiyas Einayim, the whole victory was al pi derech hateva. Israel was the stronger side, and all the military experts knew they would win. That's what he says. 6 places. He says they're screaming Nisim, Nisim. I'm worried if there's Nisim from the Sultan, it will be a lot worse. This is just Smiyas Einayim. I remember when I was a kid, by the 6-Day War, I heard from somebody, heard from Satmar Rebbe, says because the Israelis, Avi Ibn, came to President Johnson and asked for help. So Johnson said, all our military intelligence experts say
that if there's a war, you will whip them. He added an extra word that I'm leaving out because it's measures. But he said, if all you, so some Rebbe said, nobody knew about this then. If the war was an S, Johnson must be a Navi, because he predicted it. You go today, what's he talking about? Military, Hungarian Rebbe, didn't know English, one word, never read a newspaper. He's talking about military strategy. You go to the CIA's website. It's available now. There was no such thing then. And it'll show you there, CIA.gov, that the CIA told President Johnson they have no suffix at all. There will probably be a war. Israel will probably strike first. But even if they don't strike first, they'll win, and the war will take approximately a week. Then the Arabs stand no chance. CIA.gov. Read the West Point book. West Point sells a book about the Israeli wars. Read what they write about Israel's strategy. He knew all of this. There was a general, Matisyahu Peled, his name was. 5 years later, Time magazine, he did an interview, and he said this whole idea that we were Besakona in 1967 was all a bluff. Never were we concerned about our survival. It was all politics. And he knew that. Everyone's asked him, I tell you, Mela, you know, but why do you know politics? So he says, tell you a lot of people know more than me, but politics I know. Tell you a lot of people know more, politics I know.
the new American imperium that is taking over the world are all meant to serve one mission, to pave the way for the state of Israel to wage a big war. And as a consequence of that big war that Israel is going to wage, the territory of the state of Israel is going to dramatically expand to encompass the biblical frontiers of Israel, of the Holy Land. The Bible says, from the river of Egypt to the river Euphrates. That's not true. The Quran proves that that is false. The Holy Land does not exist. From the river of Egypt to the river Euphrates, that is false. But it's there in the Bible. They put it in. And so Israel has to wage a big war which will dramatically expand the territory of the state so that Israel will control the Suez Canal tomorrow. And Israel will control the oil of the Gulf tomorrow. And there will be a concomitant attack on the US dollar. And the US dollar collapses, and when it collapses, it will bring down the whole world of paper money with it. This is our lecture on Islam and the international monetary system. When Israel wages that big war, I expect that Israel will unleash weapons of warfare we've never seen before. And at the end of it, Israel will take over from the United States as a new ruling state in the world. But Israel cannot wage that war while still there are any significant obstacles in the way. And now put on your thinking caps. Which is the most significant obstacle which still stands in the way of Israel waging a big war? Is it a man named Osama bin Laden and his men hiding in caves in Afghanistan? Is it that blue-eyed stooge of the Yankee, a man named Saddam Hussein? Are they significant obstacles in the path of Israel? Is it Taliban in Afghanistan? Wake up. None of these are significant obstacles in the path of Israel. Israel has one major obstacle in its way that must be removed before Israel can wage that big war. And it is Pakistan's nuclear weapons capacity. And coupled with that is Iran's missile capacity. And so all the hullabaloo we're going through now, all the maneuverings on the chessboard of the world, are all intended to culminate with the destruction of Pakistan's nuclear capacity. That is around the corner. That's about to take place. Pervez Musharraf, of course, is playing a very significant role in it. I expect that Israel will be able to wage a big war probably within the next 5 to 10 years. But Allah knows best. When Israel wages that big war and replaces the United States as a ruling state in the world, the first ruling state was Britain. The second ruling state was the United States. The third and the last would be this imposter, the state of Israel. On June 7, 1967, Israeli Brigade Commander Mothe Gur made an announcement that Jews had waited to hear for some 2,000 years.
retaking this ground was important for a number of reasons. For one, it's where King Solomon built the first Jewish temple. After the Babylonians destroyed it, Zerubbabel laid the foundation stone for a second temple that was later expanded by King Herod. It fell at the hands of the Romans in 70 AD. When Commander Gore declared that the Temple Mount was back in Jewish hands, it rekindled hope for a long-awaited third temple. The Six-Day War was a miracle of biblical proportions and was a cataclysmic opening of a new era for Israel and for the whole world. Rabbi Chaim Richman of the Temple Institute is dedicated to rebuilding the Jewish temple. He sees the time since the Six-Day War as a prophetic shift. It would be hard, I think, not to see what's happened in the past 50 years as a tremendous jumpstart, a tremendous fast forward. It's more than prophetic. It's like a kiss from heaven, you know, it's like a divine kiss. It's an intimate brush with the reality of God's compassion and love. And he keeps his promises. The Institute shares a key connection to the battle for Jerusalem. Its founder, Rabbi Yisrael Ariel, served with the 55th Paratrooper Brigade that captured the Temple Mount. After the victory, a Jordanian guide gave them a remarkable tour. His job was to carry the company machine gun. There's a very beautiful photograph of that. He actually, the first night of the liberation of Jerusalem, he was given the task of guarding over the spot of the Dome of the Rock, which of course we believe is the Holy of Holies. The story, though, that he told us is that the soldiers were on the Temple Mount, and it was just like the first hour or so. And they were approached by a Jordanian fellow in Western dress who explained that he was the official tour guide for the Jordanian parliament, and he offered to take the soldiers and show them the sights on the Temple Mount. And he takes the soldiers, you know, the rabbi there, and he says, well, this is exactly where the sanctuary stood. This is where the altar stood, and then this is where the menorah stood. He tells them all these things about the history of the Holy Temple. Finally, the rabbi asked him, why are you telling us all this? And he said, well, we have a tradition from our fathers, they from their fathers, that one day the Jews would wage a war and conquer this mountain and rebuild the Holy Temple. And I assume that you're starting tomorrow. And I want this to be my part in helping you. What was their reaction to that story? Well, gosh, I guess they were pretty surprised, but the bottom line is, in hindsight, it doesn't look like we were ready. 50 years later, that's changed, with the Temple Institute preparing blueprints and gathering official temple elements, such as the priestly garments. Richmond is also dispelling myths about the temple on today's digital loudspeaker, YouTube. Let's start at the beginning. What was the Holy Temple really all about? All of this means talk of rebuilding the temple is no longer considered a fringe idea. Today, there's a lobby in the Knesset of how many members of Knesset that are constantly speaking about Jewish rights to pray on the Temple Mount. There are members of Knesset that actually talk about the rebuilding of the Holy Temple. Do you understand that 20 years ago, these people wouldn't have been given a moment on prime time television in Israel to say these things? They would have been laughed out. So, a few years ago, this was considered fringe? Zealots, lunatics, peculiar. Today it's mainstream. One of those members is Yehuda Glick. 10 years ago, there was not a single member of Knesset who attended Temple Mount. Today, we have 20 of the Knesset members who are interested in ascending Temple Mount, praying on the Temple Mount, and are part in the battle for the redemption of the Temple Mount and for bringing the Temple Mount back into the center of the next step in the redemption process. Richmond sees the temple through the eyes of the prophet Isaiah, who wrote 3,000 years ago that God's house would be a house of prayer for all nations. It means basically that there's a God in the world and that the best is yet to come. And that we are so connected to him and to each other and to that purpose and to all humanity. And it's just a wonderful privilege to be here with you today, to be looking out over Jerusalem and to realize that we're living in probably the most important time in history. If you believe in the God of Israel and you see his hand on his people and you understand the tremendous changes that have gone on over the years, you see that the one who brought us this far isn't finished and will keep his promises. Chris Mitchell, CBN News, the Temple Mount, Jerusalem.
Today we're going to look at some mathematical proof that God is very involved in the affairs of the nation of Israel. Beginning in the year 1897, this was the year that Theodore Herzl convened the Zionist Congress, the first Zionist Congress, which was held in Basel, Switzerland. And there were the founding of the modern Jewish state, although it wasn't known at that time. And that was also the first occurrence of the flag that we know today of Israel being flown at that time, the blue and white with the supposed Star of David on it, that we know today was first flown at that first Zionist Congress in 1897. Moving forward 20 years, we come to the year 1917. Now, this was the year that British General Allenby conquered the city of Jerusalem. And the story goes that he got off his horse and walked in on foot out of respect for the holy city. Fast forward 30 years from then, and we come to the year 1947. Now, this was the year that the United Nations began to partition the land in the Middle East, and shortly thereafter, the nation of Israel was born in 1948. 20 years from that time, we come to 1967. Now, this is the date of the infamous 1967 Six-Day War in Israel, in which Israel defeated the combined enemies surrounding them, and in a miraculous 6 days, they wiped them all out, to say the least, and it obviously had to be a miracle from on high. And that was 1967. Now, moving 30 years from then, we come to 1997. Now, most people don't know what happened in 1997, but if you count from the year 4004 BC, if you count 6,000 years from then, you come to the year 1997. 4004 BC was the year that Adam was created, and many people believe in biblical chronology that 4004 BC was the time Adam was created, and that God inspired a 6,000-year plan for man, followed by another 1,000 years for the return of Christ and the millennial reign of Christ. So 1997 marks the end of the 6,000-year period. Now, why did not Christ or the Messiah return in 1997? Well, of course, you could speculate on that, but it is my personal belief that he's probably holding back maybe another 20 years, because 20 is the number of biblical redemption. And perhaps he's giving the entire human race another 20 years in which to redeem itself. Of course, as I said, this is speculation on my part, but we will have to wait and see on this. Because 20 years from 1997, we come to the year 2017. And in the year 2017, we could possibly see the return of the Messiah, or it could also be the beginning of the day of the Lord, which is actually a year in fulfillment in time, so it would end in 2018. And that would be the return of the Messiah in 2018. So let's look at some biblically significant numbers, beginning with the number 20. 20 is the number of redemption, as I have said, followed by the number 50. Now, 50 is the length of a jubilee. באותו יום מתאספים בברוקלין שבניו יורק
20,000 ילדי בית הספר לתהלוכת ל"ג בעומר. במהלך התהלוכה, הרבי מלך המשיח שליטה נושא נאום מפתיע. הוא מדבר על המתרחש בארץ. בנאומו הוא מברך ומבטיח ניסים וישועות לכל אחינו יושבי ארץ הקודש. Ihnen und werden das heutige Wasser, was alle Brüder und Schwestern, was befinden sich in Eretz Akeidisch in Eretz Israel, stehen nicht so in Asami Lager, wo der Oberste beschützen und schützen seine Brüche und Atzwoche und Yeshua in der vergrößerten Lust. כדי זה מהרסקומן וזה מהרסקומן ודם איסטיק ממסור מתהצלחו מתכעסייך אז תתראו זכות הרסק וזה הדרך גם ועושים את רבנו מתעפות את מלך תורה ודרך גם ועושים את מקיים גם נוח המצווה ואת מדורך לזיצון גלגהייט עם זה ובתך אתנו ואהבת לאלך קודמך. אז יצנפרו חרדים ופריים ובמשפחת. אז איזה הולכת עצמו צודדה מדרסטייט. אז השפרית מטבע ומידה מצווית izvijepšinu da je svoju odgizot. I Bog smaču, ja vam jednu Božovih novnih geschinen. Von dich Schwierigkeit und welche Terzach und das Brotstand der römischen Woche in der vergrößerte Nacht in der Yeshua der Tzlache. Was habe ich für Aristiden? Die Hege am Wohle Aksuche Akdesha Malchama. Für seine Größe und Löffungen und Führerheit. Für meine Schwierigkeiten und dazu bringen. In Schulen und Better. In allem, in dieser Mitte gesagt und bekommen Lammers. שהיה מלחמת מצרים עם ישראל, היה שם עבדול נאצר, היה צורר ישראל, והיה שותף לרוסיה, והביאו לו בגין, זה מטוס הכי משוכלל באותו הזמן, היה מסוכן מאוד, המטוסים האלה חזקים מאוד, כן, מאות ויגים, אותו ויג, הוויגים האלה, ויג 21, הוא איים שחס ושלום, מתגבר על ישראל, לזרוק אותם בתוך הים. הקדוש ברוך הוא זרק אותו בתוך הים. מה היה? באותו היום שהוא חשב לטפל על ישראל, השתבח שמו הקדוש ברוך הוא, חליל אדם לעד, תנאים שיחד, קדימו אותו. באו באשמורת, שעה שעולים סליחות, הלכו שם המטוסים שלנו, השמידו כל הוויגים שם. סל התעופה שלהם, הבין עצמו לדעת. אחרי שעה, הכל עשו ספורטוטים. כל הוויגים האלה, כלום. אני אמרתי, שובר אויבים ומכניע ויגים. שמחתי מה קודם תרמו. אז אין לעזור אנשים. מיוחד שלא באים, היו יכולים לעשות שמות. אבל אל תתאים לשם, מבואי על השרח. זה המון תפק, שמחתי בו. עושה המון ישראל. לקחו אותי, אז ראשי צבא קצינים גבוהים, באיזה מקום. הרב הראשי לצה"ל היה הידיד שלנו. בא, אמר לי, בואו תדבר בפניהם. הלכתי שם. דיברתי עם דברי עדות. תראו, אלה ברכב ואלה בסוסים. ואנחנו בשם השם נזכיר. אבל יתפסק אחרי ואנחנו. אלה ברכב בסוסים, ואנחנו. גם לנו יש לנו. רכב בסוסים. זה הקדוש ברוך הוא. רכב יש, בסוסי אש. זה הקדוש ברוך הוא. שבת כמו. אמר להם, ברוך השם מאת השם. ברוך יצחק מאת השם. פרק
חריב משפץ סלעים. מה זה סלעים? זה ראשי תיבות. סוריה, לבנון, עיראק, ירדן, סלעים. חבר'ה, הכניע אותם. כל אלה, שבעה מלכים שלהם. כולם היו הצבאות שלהם, להם עם ישראל. מה היינו באותו זמן? היה הבריטים הרשעים שתפו פעולה עם פלסטין. כן? לא נתנו נשק, מי שתפסים אותו בנשק היו צורים אותו. כן? היינו במצב קשה מאוד. לא נשק, לא תחמושת, לא מטוסים ולא שום דבר. על זה נעזור לנו לשניהם. להתגבר על 7 ממלכות, כולם אנשי צבא, מה היינו אנחנו? להשתבח שמו, רוב חודר ומציל. זה היה ניס, בלי ספק. לא בסדר, לא עוד, לא לבדו. היא לעולם אחר. מלחמה פה היא בכמה חזיתות, הקרבות הם קשים. אין מערכה זו דומה לחלוטין למערכת סיני. יחד עם זאת, בהשוואה לקושי הקרב, לתנובת הקרב, להישגי הקרב, מספר האבדות, אם מותר לומר, הוא אינו בקרוב. שר הביטחון מר משה דיין התייחס בדבריו גם לבעיות המדיניות של מלחמה זו. באמת זו הייתה קומדיה מרשימה של המנהיגות הערבית שהכניסה את כל הצבאות שלהם לקרב הזה על יסוד נמר של נייר. כמובן גם נמר של נייר זו חיה שאיננה מסוכנת, אבל המעציב או המדאיג בדבר הוא שבכדי להוכיח שהוא של נייר מוכרחים להיכנס למלחמה של ממש. ערב טוב גבירותיי ורבותיי. לדיון על מקומו של הערך המקודש בחיינו הלאומיים זימנו לאולפן את הפובליציסט אליעזר בלוק, את הסופר משה שביר ואת חבר הכנסת מאיר כאקטיב. ערב טוב לכם רבותיי, ושאלה ראשונה לי אליך חבר הכנסת מאיר כ. כיצד היית מגדיר את קדושתו של הערך שלפנינו? ברור שלא כל ערך הוא ערך בפני עצמו, הוא ערך המחייב התייחסות כערך מקודש. ערך חייב להוכיח את עצמו, ערך חייב לעמוד במבחן. הערכים שלנו הם ערכים שבהחלט הוכיחו את עצמם, הם עמדו במבחן. ולעומת זאת הערכים שלהם הם ערכים שלא הוכיחו את עצמם, שלא עמדו במבחן, וניתן אפילו לומר ערכים במרכאות. ודאי, אך האם גם אתה, מר שביר, סבור כעמיתך שלא כל הנוצץ זהב? אני זוכר, הלכנו בערב בשדות. היינו מעט, אבל ידענו שהיינו הרבה. היינו הרבה כי לפתע בלילה דיברו הערכים. וכשמדברים הערכים, מורמים התותחים. והמוזות. הערכים. ניחוח הציר, לחמצות מתקתקה. טלאים של רוך, יצוק וחוסן לוהט וסבלנות של ברזל. אני סבור ש... אנחנו נצא להפסקה, ניפגש מחדש ב-12:10 בעוד רבע שעה. תודה רבה.